בואו במסיעה דף צד גבוב. אנחנו מתחילים שורה 20 בערך מלמעלה. בואי רומי בר חומי. אחרי שאנחנו למדנו ששואל ששואל פרה חייב באונסין, והגמרא למעלה אמרה כי כל הנאה שלו. בואי רומי בר חומי שאלה לרובה כדי שהוא בעצמו יוכל לרבוע אותה. מה הוא? האם הוא חייב באונסין או לא? מצד אחד כדי שאי לאיש שבהנה, דווקא בצורה שאנשים שואלים, ולאחר לא שאי לאינשה. או דילמה, טיימה, מה הם משום הנאה? והאינמה, הועית להנאה? ספק הבא, שאלה לראות בה מהו. הוא לא שאל את הפרה כדי להשתמש איתה, אלא כדי שיחשבו שהוא איש עשיר שיש לו פרה. ממונה בהינל והועיקה. או דילמה, ממונה דהית להנאה מיני. שהוא נהנה עם הבהמה בעצמה בעינן. ופה ליקה, הוא לא נהנה עם הבהמה. ספק שלישי. שאלה לעשות בה פחות מפרוטו. מהו? צריך שהוא ישאל אותה בשביל ממון, ממון הבינן ואיקה, או דילמה כל פחות מפרוטה לאו כלומי, כיוון שהוא לוקח אותה לצורך פחות מפרוטה כאילו לא נהנה בכלל. עכשיו זו שאלה בדרך אם תמצא לו אימא. אם תגיד שפחות מפרוטה זה לא נקרא שהוא נהנה והוא לא מתחייב באונסין, שאל שתי פרות לעשות בשניהם ביחד פרוטה. מהו? מי אמרין הנזיל בתר שואל ומשיל, השואל נהנה כאן מהמשיל פרוטה שלמה, ואיקה. או דיל מזיל בתר פרות, וכל חדה וחדה ליקה ממונה. שאלה הבאה. כאן עכשיו אנחנו מתחילים לשאול שאלה, השאלות הבאות הן ביחס להלכה של פטור בעול אוב אימות. שאל משותפים, ונשאל לו אחד מהם, אחד מן הבעלים, נשאל לשואל, מהו? כולו בעליו בעינן והולקה, אז לא יהיה פה פטור בעולוב אימוי. או דילמה מההוא פלג ידידי, מאותו חצי שזה שנשאל אצלו, מי המפתר? שותפים ששאלו, הם שואלים, ונשאל הבעלים לאחד מהם מהו? כולו ישואל בעינן, שהבעלים יהיה עם כל השואל ולקה. או דילמה בהי פלג ידשאי למי המפתר? שאל מהאישה ונשאל בעלה. הוא הלך להישאל לשואל. אישה ששאלה, אישה לקחה חפץ בהשאלה, והבעלים נשאל ללעבוד עם הבעל. מהו? מה הספק? האם נגיד קניין פירות כקניין גוף דמי? או לא? הבעל שזכאי בנכסים של אשתו לאכול אותם, לאכול את הפירות. האם נאמר שזה אומר כאילו שהוא בעלים גם כן על הגוף? זאת אומרת, קניין פירות כקניין הגוף דמי? אז אם כן, כשהוא שואל מהאישה, בעצם זה חפץ של הבעל. אז אם נשאל בעלה, זה בעול אוב אימוי, יהיה פטור. או שקניין פירות לאו כקניין הגוף דמי. אז הבעל הוא לא בעל הבית. אמר לי רבין אל רב אשי, האומר לשלוחו, צא וישאל לי, לך תעבוד קצת במקומי, אם פרתי. מהו? בעליו ממש בעינה וליקה? או דיל משלוחו של אדם כמותו ואיקה? אמר לו רבה חברי דרב יביו לרב אשי, מכל הספיקות שכאן, בעל פלוקטה דרב יוחנן וריש לוקיש, שליח פלוקטה דרב יונתן ורבי אשי. ורבה חברי דרב יביו מפרט, בעל פלוקטה דרב יוחנן וריש לוקיש דהיתמה, למדנו בגיטי. המוכר שדה לחברו לפירות. הוא מכר לו את השדה שהוא יאכל פירות. אבל הקרן נשאר של בעל הבית. רבי יוחנן אומר מביא ביקורים וגם קורא. כשהוא קורא את נוסח הוידוי הוא אומר מן האדמה אשר נתת לי. ריש לוקיש אמר מביא ואינו קורא. למה? רבי יוחנן אמר מביא וקורא קניין פירות כקניין הגוף דם. אז אם כן, הוא יכול לומר, האדמה אשר נתת לי הוא זכאי בגוף העץ. וריש לוקיש אומר, מביא ואינו קורא. קניין פירות לאו כקניין הגוף דומי. אז אם כן, הוא לא יכול לומר, מן האדמה אשר נתת לי. אותו דבר לענייננו ביחס לבעל.
לפי רבי יוחנן, הקניין של פירות של הבעל הוא כמו קניין הגוף, ולפי ריש לקיש לא. שליח, פלוגתא דרבי יונתן ורבי אשי, דתניא למדנו בהלכות נדרים. האומר לאפוטרופוס, הוא צריך לנסוע למקום רחוק, אז הוא אומר לאיזה ממונה, כל נדרים שתהיה אשתי נודרת מכאן, עד שיעבור ממקום פלוני, הפר לה. אתה השליח שלי להפר לה. והפיר לה, יכול יהיו מופרים. תלמוד לומר, אישה יקימנו, ואישה יפרנו, דברי רבי אשי. רבי אשי אומר, דווקא הבעל בעצמו, לא השליח. אותו דבר פה. בעליו אמו, דווקא הוא בעצמו, לא שלוחו. רבי יונתן אומר, מצינו בכל מקום ששלוחו של אדם כמותו. אז כך גם פה. אמר לו רבי נשלרו, והאומר לעבדות צבי הישאל עם פרטים מר. תיבא אלמנדה אמר שלוחו של אדם כמותו, תיבא אלמנדה אמר שלוחו של אדם אינו כמותו. תיבא אלמנדה אמר שלוחו של אדם כמותו, הנמי לשליח דבר מצווה הוא. שליח הוא בר מצוות, הוא יכול להיות כמו הבעלים. אבל עבד דלאו בר מצווה לא. הוא דיל מהפוך, אפילו למנדה אמר אין שלוחו של אדם כמותו, הנמי לשליח, אבל עבד? הוא ממש יד עבד, כי יד רבו זה כאילו רבו בעצמו דמיה. אמר לי מסתברא, יד עבד כי יד רבו דמיה. בואי רומי בר חומר, בעל בנכסי אשתו, שואל אבי או סוחר אבי? אז מה הגמרא הבינה, מה נפקי מיניה? האם הבעל הזה שקיבל נכסים מאשתו הוא נהיה שואל על זה, ולכן אם יהיה אונס הוא יהיה חייב, או שהוא סוחר וסוחר פטור באונס? אמר רובה, לפום חוף ושבשתה. לפעמים מרוב החריפות משתבשים. מה נפשך? מה נפקי מיניה? איש שואל אבי, שאלה בבעל אמי. הרי מי המשיל? האישה, היא גם מושאלת לו. היא סוחר אבי, סחירות בבעל אמי. אלא קיקו מבוא אלו לומר חומה, ציור כזה. דאגר מן הפרה. האיש הזה שכר מאיזה אישה פרה. ואחר כך התחתן איתה. ועוד אמנוס בו. מהי? שואל אבי, עכשיו כשהוא מתחתן איתה, הוא שואל או סוחר אבי? מה הנפקי מיניה? שואל אבי, אז אם כן, את ישיילה בבעלי, מפקעה סחירות שלו בבעלי. אם עד עכשיו הוא היה סוחר, עכשיו זה נגמר, והוא נהיה שואל. והשאלה החדשה זה שיילה בבעלי. עדים מסוחר אבי. אז אם ככה, סחירות כדי קיימה קיימה? אתה מראה, מה ההבדל? מה ישנה די שואל אבי? אתה אומר, דעת ישיילה בבעלי, מפקעה סחירות שלו בבעלי. איש סוחר נע מהווה, תעשה סחירות בבעלים, תפוק סחירות שלא בבעלים. תגיד שמעכשיו יש סוג סחירות חדשה, שהוא סוחר את הפרה ממנה, את החפצים ממנה, בתור בעל שהתחתן עם אשתו, והוא סוחר את הנכסי מילוג שלה. וזה סחירות בבעלים. אז אם כן זה לא ספק. אלא כי קמי בו אלו רומי בר חומה כגון, דאגרה היא פרה מאלמה. היא האישה שכרה פרה ממישהו אחר, ממישהו זר. ואחרי זה הוד אנס בה. אחר כך הגיע בעלה והתחתן איתה. מה נפקי מיני? והליבד רבנן דאמרי, שואל משלם לסוחר לא תיבוא אליך. זה ודאי שאלה בבעלים. כי תיבא אליך, הליבד רבי יוסי דאמר, תחזור פרה לבעלים הראשונים. למדנו למעלה. המשנה בדף למדעי עמוד ב' והמפקיד. ראינו מחלוקת גדולה בין רבנן לרבי יוסי. אדם ששכר פרה, כמו האישה הזאת ששכרה פרה, והוא השאיל את זה למישהו אחר. האישה התחתנה, וכאילו השאילה את זה לבעלה. מה כתוב? שהשואל ישלם לסוחר. הסוחר ישבע לבעלים שזה ננס ופטור, והשואל ישלם לסוחר. הסוחר מרוויח פה. רבי יוסי אמר, מה פתאום? תחזור פרה לבעלים הראשון. כך סבר רבי יוסי. היינו שהשואל משלם למשכיר. אם כן, אומרת הגמרא שוב, עלי בדרבנן דאמרי, שואל משלם לסוחר, לא תיבוא אליך. אם הבעל אמור פה לשלם לאשתו, אז הוא ודאי פטור. דוודאי שאלה בבעלימי. זה לא משלם אם הוא שואל או סוחר, זה בעולו, ואם הוא פטור. כי תיבוא אליך, עלי בדרבי יוסי. שהוא אמר תחזור פרה לבעלים הראשונים, אז הבעל הזה אמור לשלם למי? למזכיר שהזכיר לאשתו. מה? שואל אבי ושואל חייב באונסין, אז הוא יצטרך לשלם למזכיר? או סוחר אבי וסוחר פטור מאונסין, אז הוא לא ישלם?
אומר עווה, בעל לא שואל עווה ולא סוחר עווה, אלא לוקח עווה. אז בוודאי הוא יהיה פטור. מה המקור לזה? מדי רבי יוסי בר חנינא, דאמר רבי יוסי ברבי חנינא, באושה התקינו. האישה שמכרה בנכסי מילוג בחיי בעלה, אישה שהתחתנה, נכסי המילוג נכנסים לרשות הבעל, הוא אוכל אותה. הלכה האישה ואמרה למישהו, תראה, אני מוכרת לך את הנכסים, שמה תעשה עם זה? שאם הבעל ימות ויתקבל את זה חזרה, הקונה ייקח אותה. או להפך, אם היא תמות, אז הבעל כבר לא אוכל את הנכסים, אז לכאורה הוא ייתן את זה לקונה. אומר רבי יוסי בר חנינא, נבואו שהתקינו שלא. האישה שמכרה בנכסי מילוג בחיי בעלה ומתה, לא נגיד שזה ילך לקונה, אלא הבעל מוציא מיד הלקוחות. למה? כי תקנו לו כוח, שכשהוא מתחתן עם אישה ומקבל את הנכסים, זה כאילו שהוא קנה אותה. לכן אם קונה שקנה נכסים ואחרי זה המוכר מכר אותם שוב פעם, אין לזה תוקף. בואי רום בר חומר, בעל בנכסי אשתו ממעל. אז הגמרא הבינה עכשיו ככה, אישה שקיבלה ירושה, בתוך הירושה שקיבלה היה איזה כסף של הקדש, היא לא ידעה בכלל, והשתמשו בזה, או אפילו לא השתמשו. זה שזה נכנס לרשות הבעל, לכאורה מי מועל פה? אמר רוב אמן לימול, מי אתה רוצה שימול? לימול בעל? מה פתאום? דהתירה, אני חלי דליקנה, איסורה, לא אני חלי דליקנה. דברים של אתר הוא מוכן לקנות, כסף של הקדש הוא לא רוצה לקנות. אז נכון שהוא לא יודע שזה לשל הקדש, אבל הוא לא ישתמש בכסף. עצם זה שזה עבר לרשותו, הוא לא רוצה שזה יעבור לרשותו, אז זה לא מעילה. תימול אי שהאישה תימל שכאילו הכניסה את זה לבעלה, מה פתאום? היתר אינם לא נכנע זה לקנה. אפילו את היתר היא לא רוצה לתת לבעלה, זה התקנון, אבל היא לא רוצה להקנות לו. נמעלו בדין? כאילו הבדין של אותו הדור שהם האחראים לכל פעולות שקורות פה, אז הם כאילו המועלים? מה פתאום? כי עבדו רבונו תקנתה ואמרו, בא לא כאחה ולהתאירה, לאיסור אלו עביד רבונו תקנתה. אלא אמר עובד, בעל מעל כשיוציא. ככה אף אחד לא מעל, זה לא יצא מרשות הקדש. כשהבעל ייקח את זה וישתמש בזה בטעות, אז הוא ימעל. מי דדה והמוציא מאות הקדש לחולין, שכשהוא מוציא אותם, משתמש בהם, אז הוא מועל. ניבוי אלוהו, כחש בשר מחמת מלאכה. אדם שאל פרה כדי לחרוש איתה בשדה, והבשר שלה כחש, מה הדין? הוא חייב לשלם או לא? אמר לי, יאו מרבונו ורב חילקי אברי לרב איב ישמי. מכלל דחימתה מחמת מלאכה. מחייב? אם היא תמות לגמרי, הוא בכלל חייב? נמל, לב להוקמה בקיל תשאילתו. מה, אני שאלתי ממך פרה כדי להכניס אותה לאיזה כלי? לשמור אותה באיזה קילתה, באיזה קילה כזאת? איזה מיטה כזאת, שמקום מפואר? לקחתי אותה בשביל לעבוד. אם מחמת העבודה היא מתה, אני פטור. אלא אמר עובד, לא מבוי כחש בשר מחמת מלאכה דה פטור, אלא אפילו מתה לגמרי מחמת מלאכה, נמי פטור. ואמר לי, לב להוקמה בקילתא שאילתא, לא שאלתי את הפרה לשים אותה באיזה קילה. ההוא גברי דשויל נרגם מחברי, שאל מחבר שלו גרזן, הדבר נשבר הגרזן, נוסה לקמי דרוב, ואמר לי, זיל הייתי סעד דה לא שנית בי, תביא עדים שלא השתמשת את זה בצורה משונה, אלא השתמשת בזה כדרכו של הגרזן, ואיפתה ותהיה פטור מחמת, שזה מתה מחמת מלאכה. ואתם הרבי אילי כסעד המאדי תושמה דהו גברי דשויל נרגם מחברי והתבא, זה נשבר בפשיעה. עושה לקמד הרב, אמר לי, זיל שלים נרגם עלי, תשלם גרזן חדש. אמרו לו רב כהנא ורב אסי לרב, דינא אחי, אנחנו למדנו בבו בקמה שהכלל הוא שכל מי שמשלם הוא רק, הוא לא משלם חדש, אלא שמים כמה שווים השברים של הגרזן, והוא רק משלים את הפער לגרזן שלם, אבל הוא לא צריך להביא חדש. והלכסה כרב כהנא ורב אסי, שמה דמהדה עלי תברי, מחזיר לו את השברים, הוא ממליא עלי דמי מונה, הוא משלים לו לדמי גרזן חדש. עד כאן דף צדיק ו'.